ככה ננצח את הקורונה. אלן, שלום, העניינים, אנחנו הפטריוטים, מ-9 עד 10, זוכרים, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר! מה אתה אומר על הנאום של ראש הממשלה? תודה. לא מקנה בו, לא מקנה בו במה שהוא עושה, אבל אני עדיין חושב שהוא טועה. טועה במה? טועה בכך שהוא הולך... אתה עכשיו אמרת על נתניהו שהוא טועה? כן, כן, זה קורה, זה קורה, זה מותר. זה מסגר. אמר לי, אתך אני יושב, זה לא כזה פשוט. אני בהחלט מעריך אותו, מוקיר, וחושב שאסור לסגור את כולנו בסגר. טוב. עידית סילמן! אהלן, ערב טוב. נתניהו טועה, למה? אני חושבת שיש כאן... ברור לי שאת תגידי שהוא טועה, אז אני רק שואל למה. קודם כל, זה לא כזה ברור. אני מאוד בעד, יש פה הסכמי שלום מהצד השני, יש פה הרבה דברים טובים גם. אבל צריך לומר את האמת, פנים ארץ ישראל, המדינה שלנו, יש כאן כישלון מנהיגותי מאוד מאוד חמור. אי אפשר להגיד לערבים שהם לא יעשו, אי אפשר לבוא ולא לומר לערבים, אתם אל תעשו חתונות המוניות. אי אפשר לבוא לציבור הכללי להגיד לו, אתם אל תלכו להפגנות, ולחרדי, אתם אל תלכו... זאת אומרת, מישהו פה צריך לקבל אחריות על כל האירוע הזה, ואם צריך להגיד לא, מנהיג גם צריך לדעת להגיד לא כדי לשמור על בריאות הציבור. תודה, אנחנו כמובן נרחיב בנושא הזה בהמשך. אבי גרינצייג, רבותיי, מה נשמע, אבי, מה אתה אומר? אני בתור הימני היחיד פה בין האורחים. סליחה, אבי, זמת קצת. אני דווקא אתייחס לדברים של גמזו. תראה, ראיתי אותו מדבר והתנגן לי בראש. סליחו עלינו. נגיד שאלי עם השפן הקטן. לאיש אמר ערב ערב, לא יהיה סגר, אני לא אתן, לא יהיה סגר, פתאום הכל ישתנה, הכל זה. היה צריך כמו בהצהרות, להיות גבר מההתחלה, יהיה סגר, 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 אל תצא בהצהרות בומבסטיות, תגיד מראש, יש סיכון, תלוי בכם, תלוי בזה. למה אתה, אדוני בפינת השמאלני המוכה והמוכה, למה אתה הוזמן... לא מוכה ולא מוכה, אני הולך להכות. אתה חתיך השמאל. כן, אני אגיד לך למה. כן. היום ראינו כישלון מהדהד. האדם שאתם סוגדים לו, הוא לא מנהיג, הוא לא מנהל. במשבר הלאומי החמור ביותר שהיה לנו עשרות שנים, הוא לא מנהל את העסק הזה, הוא מתעסק בשי ניצן. ההפגנות משפיעות על הערעור של... תקחו אחריות על ההפגנות שלכם. אין שום הדבקה בזה, אבל זה לא רלוונטי. תראה במה אתה מתעסק. אתה מבין מה אתה מתעסק? אתם קאט. אתם קאט, ואתם לא רואים, אתם עיוורים למה שקורה פה. המדינה ללא מנהיג, ללא מנהל, זה לא קשור לימין ושמאל. תודה רבה לך על הדברים הנוקבים האלה, אנחנו כמובן נדון בהם בהמשך. בואו נתחיל, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. מה יהיה, גמזו מדבר, נקטע לו באמצע, זה הפנים שלנו, נו באמת, זה לא בסדר, זה לא בסדר, זה מעצבן אותי. אבל בואו נדבר לעניין, אני שמעתי אתמול, הערב, את יונית לוי פותחת המהדורת חדשות, בטור אישי, זה כישלון של הממשלה. אתמול שמעתי חדשות 13, תמרי שלום פותחת בטור אישי, זה כישלון של הממשלה. סליחה, מה עם כישלון האולפנים וחבורת הכל סבבה? מה עם כישלון האזרחים שהיו בחתונות, בהפגנות, בבריתות, בזה, במלונות, בחגיגות, במגדלים, בזיקוקים, בכל הדברים? אין פה אחריות? יש תרבויות שאנשים לוקחים גם אחריות אישית. פה אצלנו יש רק תמיד השם אחד. קוראים לו ביבי. אם זה לא ביבי, אז אין השמים. תפסיק לענן לי בראש, אתה תקבל את זכות הדיבור. אני רואה אותך בזווית העין, וזה לא מקובל עליי. רבותיי, ברור שיש פה גם אחריות של הממשלה, ברור שהממשלה גם עשתה טעויות שפתחו מהר מדי, אבל תגידו מה אתם רוצים, יש פה נגיף, אנשים פה נשמעו להוראות, והכי מעצבן שזה חושף את כל המסכות של השמאל, של הערבים, של החרדים, של הברסלברים, של העשירים, של הלא ממושמעים, וחלק גדול מהציבור שעכשיו ישלם את המחיר, שנשמעו להוראות והיו רציניים והלכו עם מסכות, ישלמו את המחיר. בבקשה, אתם יכולים לדבר. אני שומע אותך, והשלב הבא שתגיד זה שצריך להחליף את עם ישראל, נכון? זה אלה השמים ואלה השמים. זה אני אמרתי, משה רבנו אמר את זה. כולם השמים. משה רבנו אמר את זה. יש כאן מנהיג, ובכל הכבוד, ובכל הערכה, ובכל ההבנה לגודל תפקידו ולחשיבות מה שהוא עושה, אפשר להגיד טעיתי, ואפשר גם להאשים את נתניהו. ואם היום שומעים כספין של כמה ימים, שבתי החולים בקריסה, ואוטוטו, ובגלל זה חייבים לסגור, ופתאום באים כל מנהלי בתי החולים, ואומרים אנחנו לא בקריסה, ולא צריך לסגור, אז למה צריך לסגור? תגיד לי, למה להרוס את העסקים? אני לוקח לך שתי כותרות מוויינט. אחת, בתאריך ה-11/9, מנהלי בתי החולים מזהירים, אנחנו בקריסה, לא בטוח שנוכל להחזיק מעמד. ב-11/9, כותרת היום בוויינט, מנהלי בתי החולים מנהלי שיבת סגר מלא, החרדה מיותרת. תגידו לי איך
אפשר לנהל ככה מלחמה? כן, בבקשה, גברתי. אתה אומר ששבעה חודשים לתוך המשבר לא צריך לעשות פה חיזוק למערכת הבריאות? זה כן אומר שיש פה כישלון. למה? כי אי אפשר לבוא ולהאשים מגזרים. אם אתה חושב שצריכה להיות אכיפה, את צריכה להיות אכיפה גם בהפגנות ותו סגול ההפגנות, וגם בחתונות במגזרים השונים, וגם בתפילות. ותעשה אכיפה. אל תחכה עד למחרת בבוקר ותביא 5,000 שקל קנס. תעצור חתונה באמצע. אתה תראה שאתה עוצר חתונה באמצע, מבטיחה לך למחרת. וזה הצודקת. אף אחד לא יעשה חתונה. וזה הצודקת. תעצור הפגנה באמצע. הצודקת. אז בזה יש כישלון מנהיגותי. מההפגנות שלהם. איך זה בדיוק התחיל מההפגנות? שכולם ראו. אתה יודע מה, אני לא אגרר, אני לא אגרר, אני לא אגרר לשטויות האלה, כי זה בדיוק, אתם עסוקים בדבר אחד ודבר אחד בלבד, וזה העניין. נתניהו לא מסוגל לנהל את המדינה, כי הראש שלו לא במקום של ניהול המשבר הזה. לא קשור אשם, לא אשם, זה כל הדברים האלה. מה שמשגע אותך זה ההפגנות, ואני אומר לך, יש לי חדשות בשבילך. ההפגנות האלה שהיו עכשיו... מי כן יכול לנהל? ההפגנות האלה, מי שיבחר על ידי הציבור, מי שכבר נבחר אגב על ידי הציבור. שנייה. ההפגנות האלה הולכות להיות הרבה יותר גדולות, הרבה הרבה יותר גדולות, מכיוון שהציבור הזה עכשיו, בדיוק כמו שאמר פה איתמר, הציבור הזה קיבל עכשיו מכת מוות, אנשים שבקושי הרימו קצת הראש. אם יש סגר להמשיך בהפגנות? קודם כל, כל מה שמותר צריך לעשות, ההפגנות האלה מותרות. דעתך, בהפגנות אם האלה, יש סגר להמשיך בהפגנות... אני חושב שלא צריך בכלל להיות סגר. הסגר הזה הוא לא נכון, הוא לא מבוסס על מדע. אדוני, יש פה ממשלה. אם הממשלה תאסור את ההפגנות, ואם בית המשפט יאשר את זה, אז לא צריך לעשות הפגנות, אבל לצערי הרב, האם זאת לא הסיבה שעושים את הסגר הזה? לאור מה שאתה אומר פה, אתם אובססיביים לגבי ההפגנות, לא מעניין אתכם מהכלכלה, לא מעניין אתכם מהעסקים הקטנים, לא מעניין אתכם למעלה ממיליון מובטלים, אתם איבדתם את הכיוון בשביל האיש הזה, הכל זה האיש הזה, זה לא יוכל. המדינה שתלך לעזאזל, העיקר נתניהו אל, שנגלה לנו. תודה על הדברים הנוקבים, תודה על הדברים הנוקבים. אבי קרינצייג, בבקשה. אף אחד לא עושה את הסגר הזה בגלל ההפגנות, כי ההפגנות מדלדלות, ראינו את המספרים כבר יורדים משבוע לשבוע, אז אף אחד לא אכפת לו כרגע. בא להם טוב, אבל אתה מבין, אז שאוסרים עליהם, אז כאילו שיהיו מיליון אנשים. זה בזמן הנכון, בשבילם זה בזמן הנכון. מיליון מפגינים. טעות אחת עשתה. מיליון שהידים בדרך לירושלים. מיליון מפגינים כי אנשים מאבדים את הפרנסה שלהם. אין אנשים לא מבינים. אתם לא מבינים את החיים. אתם מתעסקים בשי ניצן ועל ש... בצדק ליד. במקום במשבר הקורונה. תודה. יש טעות אחת שעשתה הממשלה, צריך לומר בצדק. היא פתחה מוקדם, זה לא מוקדם מדי. היא שמחה לאזרחים מדי. והיא לא הבינה מה זה ישראלים. אז יש לך, נכון, יש קבוצות חרדיות עם הקומבינות שלהם, ויש קבוצות דתיות ושמאלניות, וכל אחד עם הקומבינה שלו. והסמל של כל הסיפור הזה זה בלפור. כי גם יש הפרה נקודתית של 500 חרדים שם, או 100 חוגגים במועדון שם. בלפור זה לראה כל אומה. עד בקאי, בערים החרדיות. סוף שבוע בוזני. המנהיגות חסרת האחריות, גם הרבנית וגם הפוליטית של החרדים, היא אשמה בזה. אבל האזרח הממוצע לא עולה. בערים האדומות, שהוא גם בערים החרדיות, פנאתם את זה. יש לך רגיון? יש לך רגיון? הוא צריך רגיון של הדס. האזרח הממוצע. כי אני רואה מה הולך לכלכלת המדינה. אני רואה מה הולך רגיון, בבקשה. תודה. מה מפחיד אותי? זה בדיוק מה שאורי אומר. הוא מתחיל לצאת פה על המגזר החרדי. עכשיו, מה הבעיה? שאנשים מתחילים לצאת על המגזר החרדי, על המגזר הערבי, מגזרים שבאמת... לא על מגזר. רק שנייה. אז אורי, זה כמו שאומר דרעי, נעשה סגר על כולם. אורי, תן לי לדבר. מגזרים שהיתרון של הקהילתיות שלהם הפכה להיות באוכרם. נכון, מה לעשות? ואנחנו, בתור אזרחים, צריכים להיות פה בערבות הדדית אחד בשביל השני. נכון, אנחנו לא יכולים יש כאן שיא הצביעות. כי אתם מדברים על איזה בית כנסת שיש שם 30 או 40 או 50, וזה מדביק. ולעומת זאת, 15,000 בבלפור זה לא מדביק. אתה צריך, מה לעשות? צריך שתהיה חרדים בגנים. לא נתנו בכותל, לא נתנו בכותל. סליחה, תראו לי בבקשה את הציוץ של יקי אדמקר מוואלה ניוז. כל כך מרתיח שהיועמ"ש מנדלבליט עדיין עם כיפה לראשו שמנהל אורח חיים דתי קפדני, יודע להגן בלהט על קיום ההפגנות בשעה כל כך קריטית להתמודדות עם הקורונה, אבל לא יודע לומר באותה נשימה מילה על תפילות, אפילו לא מילה. תשמע, אדוני, בוא, אתה לא כשזה שאין הדבקות בבלפור. זה לא לא, זה עובדה מדעית. לא, זה לא עובדה מדעית. יש כבר נתונים, התפרסמו, עשרות חולים שם. יש שם עשרות חולים כבר. אין כמעט הדבקה בחורה. אבישי גרינצייג מצייץ מגלובס, העמדה של מנדלבליט, חוק הקורונה מגן על זכות ההפגנה. לכן לממשלה אין סמכות להגביל את ההפגנות. שרים, אז גם תפילה. מנדלבליט, חוק הקורונה לא מחריג את התפילות. זו עמדה ממש עקומה, אבל, והוא אומר פה בצדק, הסמכות מצויה בידי נבחרי הציבור והשרים. אם הם מחפשים כותרות, שיצעקו על מנדלבליט. אם לשנות,
החוקות שפשוט ישנו. בבקשה, גבירותיי ורבותיי, איפה הם? תשנו את החוק. לא, תשנו את החוק. אני לא נכון, אבל לא. מנדלבליט כאן, אני אגיד, מנדלבליט כאן עושה פשוט הונאה. פשוט מגלגל עיניים. הרי ממתי פתאום חופש ההפגנה זה חופש מוחלט? הרי כל הבגצים, כל הבשאפים שאנחנו מכירים, כל ההתייחסויות להפגנות זה תמיד שצריך לאזן, שמצד אחד חופש ההפגנה, אבל מצד שני, הביטחון, בריאות הציבור, האינטרס הציבורי. ופתאום מנדלבליט בא ואומר משהו אחר, הוא אומר חופש ההפגנה זה מעל לכל. לא היה דבר כזה, אין סיכה כזאת. תגיד, זה נשמע לך נורמלי? סליחה שנייה, תקשיב לשאלה. נראה לך נורמלי שאנשים לא יכולים לעשות חתונות, לא יכולים לעשות בריתות, לא יכולים לעשות הלוויות, לא יכולים לעשות מסיבות, לא יכולים לשבת בברים ובבתי קפה, אבל מותר להם להפגין? תגיד לי, לנגיף אכפת איפה הם נמצאים ואיפה הם מתגודדים? קודם כל, לפני שאינטליגנטים, אילולא היית מתעסק בפוליטיקה קטנה והיית מתעסק במדע, היית יודע שלנגיף בהחלט אכפת. לא שלנגיף אכפת, הוא פשוט באוויר הפתוח, באוויר הפתוח, באוויר הפתוח, באוויר הפתוח כמעט הדבקה. אבל אתה יודע מה, אני לא רוצה ליפול למלכודת שלך. לא הבנתי. העיסוק בהפגנות זה חלק מהספין הביביסטי. העיסוק, אתה יודע מה? תפתור, תעשה שיש מודל רמזור. אל תפגינו, אין לו ספין. אל תפגינו, אין ספין. מודל רמזור לפני חודש וחצי, שטורפד בגלל שנתניהו מוחזק כבן ערובה של דרי וליצמן, ממשלת ישראל הנחיתה הערב מכת פטיש איומה על הראש של מיליוני אזרחי מדינת ישראל, מאות אלפי עסקים קטנים, עצמאים שנאנקים, ומאות אלפי מובטלים. זה תוצאה של כישלון ניהולי ומנהיגותי שכמוהו לא ידעה מדינת ישראל מאז הקמתה. המינימום שאנחנו דורשים מהממשלה זה לגבש מיד ולהציג תוכנית ברורה לאיך יוצאים מהסגר. איך אחרי שיוצאים מהסגר יש מערך עוצמתי לקטיעת שרשראות הדבקה. יש ליווי פיננסי וכלכלי מלא לאותם עסקים שנסגרים בפקודת ממשלת ישראל. אני גם קורא לראשי הממשלה להפסיק בהתקוטטויות. אין שום דבר חשוב חוץ מלהשתלט על הקורונה, לשקם את הכלכלה ולאחות את העם. אוקיי, מי רוצה להתחיל? גרינצייג. כן. שני דברים. קודם כל, אני חייב להתייחס לציוץ של יעקי במילה. הוא אמר שמנדלבליט מקפיד על אורח חיים דתי קפדני. אני בספק. זה נשאיר את זה ככה. עכשיו גם דתי... תמיד הוא כל פעם מרשים אותי מחדש באיך הוא היה מנהל ואיך הוא היה עושה הכל וזה, ואז אתה נזכר לפעמים שהוא גם היה קצת תקופה ולא ראינו משהו דרמטי בת בזה. אבל רגע, יש לך ניגוד עניינים, אני מבקש. אבל בנט רוצה עוד קצת מנדט עם הסקרים. הוא הרי בסוף הקשר למציאות קלוש מאוד בין הסקרים. זה שיקבל 23, 24, הוא נהיה עכשיו הכוכב של רק לא ביבי. תסתכל את כל הזה של רק לא ביבי, פתאום הוא זה שבסקרים. אבל זה טוב לגוש, הוא מגדיל את הגוש. היום בסקר לגוש 65 מנדטים. בסוף הוא יגיע לשיבה. הוא יאבד חצי. אחד, מנדטים זה לא גרוע, זה דבר טוב, וכשזה בא עם שום שכל שנעשה, אז זה עוד יותר טוב. שום שכל? סליחה. מאוד חשוב לי להקפיד בנקודות האלה. רגע, ובוא נגיד את האמת. כשאנחנו לא יודעים איך אנחנו הולכים לצאת מפה, כמו שלא יצאנו טוב, האסטרטגיית היציאה מהגל הראשון לא הייתה נכונה, אני סתם מביא דוגמה. שאלו את פרופסור רוני גמזו, איך אתה הולך לפתוח את בתי הספר? הוא אמר, ב-400 נדבקים. בפועל, בתי הספר נפתחו, מערכת החינוך בתחילת שנה, נפתחה ב-2,500 נדבקים ויותר. צריך לומר את האמת, צריך לחזק פה את מערכת הבריאות, צריך להביא כאן הערכות למערכת החינוך, צריך לדעת איך אנחנו הולכים לקראת האירועים ההמוניים האלה, שקיפות ואמון הציבור, הסברה, קטיעת שרשרות הדבקה, לא דיברנו על כל אלה. אז להגיד סגר ולהטיל באמת עוד קלון על עסקים, ולא רק על עסקים, על בריאות הנפש. אבל אמרו לך עסקים פרטיים ממשיכים לפעול. בריאות הנפש. אבל אמרו לך עסקים פרטיים ממשיכים לפעול. יש כאן הרבה. צדנות, התיירות הפנים. יש כאן הרבה. סליחה, אינו,
תיירות הפנים זה הדבקה, אבל. הגבלה של 500 מטר, איך עסקים יפעלו? ינון, זה מזכיר לי איזה שופטת, הייתי רואה בצל איזה בבית משפט. אז אנחנו הולכים לסגור, ואנחנו לא יודעים אנחנו הולכים לפתוח. אנחנו פה לא בדוכן הכנסת, נאומים וכבוד היושב ראש, אני לא יושב ראש. בדרך לא יושב ראש. הייתי היום בבית משפט, אז אמרתי לשופטת, בטח בבית המשפט, יפסיקו לפעול, וזה אמרה לי, מה יעזור, גם אם אנחנו נמשיך לפעול, לא יהיו אנשים. זה הסיפור, אתה אומר לי, עסקים ימשיכו לפעול, הכל נחמד, הכל טוב, אבל לא יהיו אנשים ברחוב. טוב, אני אדבר עם הנגיד שירת. אני אדבר עם הנגיד שירת. אגב, ליצמן, מי שרוצה לדבר על ליצמן, שיתפטר. לדעתי נמאס לו, הוא כל יומיים מהם בהתפטרות. מצא הזדמנות, יאללה. ברור שלנו, אבל אני חושב שבנט, אני רוצה להגיד מילה על בנט. בבקשה. הסיבה שבנט זוכה בכל כך הרבה תמיכה היא סיבה מאוד מאוד פשוטה. בנט באמת מראה שמאז משבר הקורונה הוא שם הכל בצד. אמר, היה איזה אחד שהכותרת של שלה, שלה, שהסיסמה שלו הייתה ישראל לפני הכל. אותו אחד גם מתעסק, גם מתעסק בשטויות. בנט אומר עכשיו רק קורונה. מה, מה עושה מהאופוזיציה? רק המשבר הקיומי. מה הוא יעשה? ניסה לסגור סגן בחיים? מה אתה רוצה שיעשה? זה מה שראש ממשלה היה צריך לעשות. תודה לכם על הדיון הער. תודה לכם על הדיון הער. אני נשארתי ער כל הדיון הזה. רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. אחרי זה אנחנו חוזרים עם עוד, עם שאר ענייני היום. ויש שלום שפרץ במפרץ. תהיו איתנו. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואם זה בסדר מבחינתכם, אז אנחנו ממשיכים. This is a truly historic day. There had been two peace agreements with Israel in the last 72 years. This is now the second peace agreement that we've announced in the last month, and I am very hopeful that there will be more to follow. I can tell you there's tremendous enthusiasm on behalf of other countries to also join. And we think ultimately you'll have most countries join and טוב, תראו, זה דבר די דרמטי ומדהים מה שקורה פה. שמעתי אתמול את רוי קייס בערוץ הראשון אומר שהוא דיבר עם גורם בכיר סעודי שאמר לו שהולכת להיות ברית אסטרטגית בין ישראל ומדינות המפרץ. סעודי, כן? משהו כמו ברית נאטו. כלומר, נתניהו, אם מותר לפרגן לו פה בעניין הזה, אחרי שלא ביקרנו אותו באייטם הקודם, שהוא משנה את פני המזרח התיכון. אבל לא יודע, אולי זה רק אני, יכול להיות שאני לא מבין. בינתיים השמאל יוצא נגד. היום חסמו את הדרך של נתניהו. עכשיו הם חוסמים את הדרך של נתניהו לשלום. הגישו את זה, הוא צריך לאשר בממשלה. ניצן הורוביצון כותב שהוא צריך לחשוף את כל ההסכמים. בעצם לא הבנו אותם כל השנים. חגי סגל. לא הבנו אותם כל השנים. הם בסך הכל רצו לגרש מתנחלים. הם לא רצו שלום בשביל שלום, הם רצו גירוש מתנחלים. לא, דווקא בגלל שהתברר להם שהשלום מחזק את ישראל צבאית, זה מלחיץ אותם. כל עוד שלום מחליש את ישראל זה בסדר מבחינתם. אבל שלום שיבדה ברית צבאית ממרוקו ועד אמן וסעודיה וייצר משקל נגד לטורקיה ולאיראן, מזה הם מפחדים. מה פתאום? ישראל תהיה חזקה, חס ושלום. אין ספק שהשמאל הזוי, אבל עדיין מקונן בליבי איזשהו חשש שיש כאן דברים שאנחנו לא יודעים על השלום הזה. מה למשל? לא יודע, כמו למשל שאנחנו מבטיחים משהו במדינה הפלסטינית, שאנחנו נותנים איזשהו ויתור. אוי באמת. יש כאן ויתור. אמר חגי סגל, לא אמר ניצן. תראו לי את הפוסט של חגי סגל עכשיו. תראו לי בבקשה, תודה. אם ההסכמים עם האמירויות ובחריין כל לפני, אין סיבה להסתיר אותם מהממשלה, מהכנסת ובעיקר מהציבור. נכון, כשיהיה. אגב, אני רק מזכיר לכם שגם את אוסלו, רבין, זכרו לברכה, העביר 10 ימים אחרי הטקס בוושינגטון בכנסת. תודה. כן, שלום. כן, בהחלט, אנחנו רואים שיש כאן ויתור על הריבונות, וצריך להגיד את זה חד משמעית. אנחנו רואים שזה הולך לכיוונים אחרים, גם אותם אנשי טראמפ מצייצים את זה, וגם מכיוונים אחרים. וחגי סגל צודק, צריך לבוא ולהראות ולהיות שקופים. זה חלק מאותה השקיפות ואמון הציבור שאנחנו מדברים עליו תמיד. כן, מהמדינות האלה, מדינות המפרץ, כמו שאתה מכנה אותם, היה ניסוי כלים, ראו שיש הסכם נורמליזציה, השמיים לא נפלו, אז עוד מדינה ועוד מדינה הבאה. כן, הפוך, השמיים נפתחים וגם מעל סעודיה. באמת רואים את הכוח של ישראל גם מול איראן, ולא רק זה. יש כאן אמירה מאוד משמעותית לחיזוק של טראמפ לפני הבחירות. הם מעדיפים אותו מאשר את הדמוקרטים. בוא, אם זה לא, הוא לא היה כזה לחוץ, זה לא היה קורה כל כך בערך אחד אחרי השנייה. אני לא רוצה לקלקל לך את התזה, אבל בכל זאת תקלקל. נכון, כי אני חושב שנתניהו עשה פה מהלך שהוא מהלך היסטורי, מהלך משמעותי מאוד. פרס בזמנו דיבר על מזרח תיכון חדש. הבעיה היא פרס שמאלני הגון. זאת בעיה. אתה מבין? אתה לא יכול... אנחנו מבין את השמאלני... בגלל הקודם, כמעט הרגת אותי, עכשיו פתאום אני הגון. הנה, רואים את החברים שלך בו בשביל שלא נצא גם על זה. הם לא, אגב, תקרא את ההודעה שלהם. הם לא אמרו שהם לא מפרגנים להסכם השלום. הם אמרו שבזמן שהולכים לסגר,
כזה משמעותי, לא יכול להיות שראש הממשלה יסע לשם. הם גם אומרים את זה? אגב, הוא הולך לטקס שהוא יהיה שם ראש המדינה היחיד, והמארח, שני האחרים, שרי חוץ. מתוך שלושה שניים, אבל שטויות, מי סופר, כן. לא, אבל מישהו איתו עושים את ההסכם, שולח שרי חוץ. רוצים לדבר על הטיסה, טיסה פרטית, מטוס פרטי, טוב עשה, טוב עשה, כי זה אחת הטעויות, יש לו הרי חושים מאוד חדים, היה עושה את זה, גם ככה הוא במצב מאוד קשה, אני אומר לך, היה במצב הרבה יותר קשה. איתמר, טוב שביטל. גם בעניין הזה של המטוס הפרטי, וגם בעניין הזה, כל פעם יוצא לו איזה משהו, פתאום המיסים, המטוס הפרטי, לא יודע. יש לו, הוא אדם מאוד מאוד חכם, צריך... מה, תקשש עם המטוס הפרטי? כן. לא, זה עניין של נראה. לא, אנחנו יודעים למה זה המטוס הפרטי, בואו, כולנו פה יודעים למה זה קרה. בצור, אני צריך גם... זה טירוף, כל העיסוק הזה בזה הוא טירוף. אדם... סליחה, גרינצייג. אדם שמביא הסכם שלום, אחי, מדינה צריכה לתת לו מטוס פרטי מתנה על כל כזה דבר. אתה יודע, אדם, תסכים שהוא טס פוט. לא, לא, כשאנשים בסגר ואין להם הריכול. איזה קשקוש, איך מוצאים כל פעם ניסיון לקשור את הפרשה הנוראית הזאת לסוגיית חקירות ראש הממשלה, הוא הרי מופרך בעליל. לא הייתי מתייחס אליו. לולי היה נשפך דמו של ארז עמדי לוי שוב. טוב, יש פה קרב, אלשיך לא מוותר, מגיע לוויינט היום, אומר שהוא לא טעה. בכלל, אלשיך לדעתי לא אמר עד היום אף פעם שהוא טעה בכל הפרשות שהיו. לא טועה. יכול להיות שהוא לא טעה, יכול להיות שאתה יודע, מדובר פה בסופר הירו. כן, בבקשה, מי רוצה להתחיל? כן. הבעיה היא לא... כבוד העורך דין, מר בן גביר איתמר. זה שהוא פטריוט והולך לוויינט ואומר, אני הגנתי על השוטר, השם ייקום דמו, זיכרונו לברכה, אני לגמרי מבין. אבל יש כאן דבר אחר. הבעיה עם אלשיך זה לא העניין הזה. הבעיה זה השקרים, זה המניפולציות, זה הכל הפולישטיקים והטריקים שבתור מפכ"ל משטרה, הרי כשהוא מונה, הוא אמר, לא יהיו אצלי הדלפות, הכל יהיה שונה, כל קבלת ההחלטות תהיה אחרת. ופתאום אנחנו רואים שזה המפכ"ל הכי כושל בתולדות ישראל, ויותר נכון, הכי מניפולטיבי. טבעי, וזו הבעיה איתו. אני אגיד את הדבר הבא, אני חושב שאלשיך היה מפכ"ל גרוע, אני חושב שההתנהגות שלו, ואגב, של גלעד ארדן, שהיה שותף מלא לדבר הזה, והרצח של, כמו שאמרו, שיעקוב אבולקיאן, פעמיים רצחו את אופיו עם הסיפור הזה, והוא ממשיך עם זה. ואגב, גם ארז עמדי הלוי, שעושים לו עוול פה, כי הוא לא, מה לעשות, הוא נהרג על ידי התנהגות לא נכונה של החברים שלו, מה לעשות, זאת האמת, של היסטריה, שאני לא יודע מה קרה שם. צריך לזכור פה כל הזמן, השבק אמר, אנחנו לא יכולים לקבוע שזה פיגוע, הוא לא אמר חד משמעית שלא מדובר בפיגועון. שנינו יודעים שלא היה שם פיגוע, גם בדקו את זה גם פורנזי. בדקו את זה גם פורנזי. כי זה סתם, זה מורה! בדקו את זה גם פורנזי, לא היה שם שום פיגוע, ואני ממש מציע להפסיק את הדבר הזה, אפילו כבר נתניהו התנצל. אני רוצה להזכיר, אני רוצה לסרבר, רגע, להגן על אלשיך. זה שאלשיך היה מפכ"ל בעייתי מאוד, ופה רואים את זה, וזה ששי ניצן היה פרקליט מדינה גרוע ובעייתי, לא אומר, ויהיר. שנייה, אני כבר נותן לך לדבר, אבל רק אני רוצה שנראה ביחד את הציוץ של ניסנקורן, שאומר הבדיקה המקצועית תסייע, הוא פותח בבדיקה של הסיפור הזה של אבו אלקיאן. הבדיקה המקצועית תסייע לחזק את המערכת ואת אמון הציבור בה, אבל אסור להתבלבל, כל ניסיון לקשור את האירוע הטרגי באום אל-חיראן לתיאוריות קונספירציה שקריות ותלוש ומחפיר, ובינו לבין בירור עניינים, כל קשר, הדיווחים בעניין מקרי אום אל-חיראן עוררו שאלות בנוגע להתנהלות הפרקליטות ומחש, בקשר לאלקיאן זל. זל אומרים על יהודי לדעתי. ואלו סוגיה חברתית קרובה וחשובה, היה שכן, על הערך עמוק, כמו שאומרים. ואלו סוגיה חברתית קרובה וחשובה לסדר היום. על כן ביקשתי מנציב רוזן לבדוק את הטענות. לפני שנתיים מחש פרסמו חקירה מאוד מקיפה, ונאמר שם שלא היו ראיות שנעשה פיגוע. ואם זה הדבר, ולא אין ראיות, או שלא יודעים מה הראיות, אז היה צריך כבר להתנצל אז, והיה צריך כבר לבוא לבדוק את הדברים אז, ולא לחכות איתם עד היום. אני לא מצליחה להבין כאילו... אני רוצה רק להגיד דבר אחד. האמירה שלך, אפילו נתניהו התנצל, רק השבוע סיימתי תיק מול סכנין. קראתי להם, אמרתי שהם ביזו את הטקס וכו' וכו'. גם נתניהו היה אחריי, ואז הם תקפו אותו, אמרו, נתבע אותך, הוא התנצל, הוא פחד. אני ניהלתי נגדם תביעה, ואתה יודע מה התוצאה הייתה? שסכנין, לא רק שהם ויתרו על ה-500,000 שקל שהם תבעו אותי, לא רק שלא קיבלו אפילו שקל אחד, אלא שבסוף הם תבעו אותי, והיו צריכים לפרסם הודעה שהם מצרים על ביזוי טקס הזיכרון בנחל צפית.
אז זה שנתניהו מתנצל נחמד. אתה לא יכול לשמוע שמישהו מתנצל על הרג של ערבי, אז זה לא הילך. זה בגלל זה לא זה. רק רוצה להגיד לגבי שי ניצן. שי ניצן בעיניי היה פרקליט יהיר, היה מאוד מאוד בעייתי. זה לא מזכה את נתניהו, זה לא אומר שהתיקים של נתניהו לא מבוססים. ואתה יודע אגב למה אני חושב את זה? בעיקר בגלל מנדלבליט. כי מנדלבליט עולה לו בבריאות הדבר הזה, עלה לו בבריאות. מנדלבליט גרוע יותר משי ניצן. יהיר יותר ממנו וגרוע יותר ממנו. אני רוצה להגיד, בגלל שהוא הגיע, כבר נוכחנו בזה, אני אומר לך שהתיקים חזקים. אני רוצה להתייחס רגע לניסן. ואני אומר לך שהתיקים חלשים. שלושה אנשים פה בסיפור צריך להתייחס במילה לכל אחד. ניסן קורן, הציוץ שלו זה סיפור של טיוח. ניסן קורן זה יפה. אדון ניסן קורן מנסה לטייח. זה ההמשך של השום סכם. הוא מנסה לטייח. הוא קלט שאם יציאו הוועדה לחקירות הסיפור של קיין, והרי זה יתפשט כבר לשי ניצן וכל המיילים שלו והלאה, והרשימה המשותפת תתמוך בכזה סיפור, הוא לא יכול לאפשר את זה, לכן הוא מיד מונע ומקים איזושהי ועדת טיוח פנימית. זה אחד. שתיים, אלשיך, במחילה כבר נשמע פתטי, כולם כבר יודעים ששיקרת, לעיני כל המדינה יצאת טמבל, יצאת נוכל, יצאת האיש שחיסל את מחש, ביי ביי. תודה. רגע, ומילה אחת על ארדן, כי חייבים להגן עליו. הוא אמר פה על ארדן זה, צריך לזכור שארדן באותו יום היה אצל עם הנשיא טראמפ, הוא הוטעה על ידי אלשיך. אוקיי. וזה הדבר היחיד שזוכר. גם בטרור הצטות הוא... תודה, תודה, תודה לכולכם. פרסומות וחוזרים. שלום, תודה שחזרתם לנו לפטריוטים 9-10, ובואו נמשיך. רעש בין 2 ל-4, 4 שוטרים. כל הכבוד. בושה וחרפה, בושה וחרפה. נגמרו האנשים. בושה וחרפה, אחי. באתם 4 אנשים לערן זהבי. באתם 4 אנשים. ערן, כנס, כנס! שתיים עד ארבע, זהבי, פה זה לא סין, אנחנו פה... סביון. סביון, כן, זה לא פה... קצת שקט, תרבות, קולטורה, לא מקובל עלינו פה בין 2-4, לא? לא יודע, קצת נראה לי, בא כוכב. לא יודע, תחושה לא נעימה, כל אחד דבר, היה לי גרינר דיברה על השוטר פעם, הוא מדבר על השוטרים, זה... עשרה. קצת, כן, אנחנו כולנו... להרגיע, בוא נרגיע. מה אתה מסתכל עליי? מה אתה רוצה ממנו? שירגיע בין 2-4, 2-4. הוא מזכיר לי פסק דין, הוא מזכיר לי פסק דין אחרי של השופט חיים כהן. מישהו פעם קרא... יש משהו שלא מזכיר לך פסק דין? מישהו פעם קרא טומטום לשוטר, והשופט חיים כהן נתן פסק דין מאוד יפה. אגב, היה שמאל קיצוני חיים כהן. אבל הוא אמר, אשרי יושבי קריית גת, הוא היה גר בקריית גת, שאין בה לא צווחה, לא פרץ, לא גנבים, לא אנסים, רק מישהו שאומר טומטום לשוטר, נתן לו קנס סמלי. אותו דבר כאן, שמע, לא יפה, לא בסדר, לא מעכבים אדם לחקירה על דבר כזה. זהבי צודק, ועוד יותר צודקת אשתו, שכנראה המוזיקה המזרחית לא מתאימה שם לחלק מהשכנים בסביון. בוא רגע, נעשה רק טיפה הנחה לסביון. אני שמעתי שהסיבה שקראו שם למשטרה זה בגלל שהאורחים שלו חסמו מכוניות מלצאת מהבית שלהם פשוט. פשוט חנו. גרסה שונה קצת. שזה כבר סיבה, כן למצב. גרסה כל הכל סביון סחטן עליו, אבל זו הסיבה שהתקשרו לפחות חלק מה... לא בגלל הרעש. אז בואו נתחיל מזה. אבל אני מסכים לחלוטין עם איתמר. מה פתאום? אני גם חושב שבו מוטיבציית יתר של השוטרים, אגב, שזה תמיד נכון, זה נכון בכל זה, כשיש מישהו ידוען, כן, בוא נעשה איזשהו סיפור, זה טוב לתקשורת, זה כל הדברים האלה, ישר כבר לוקחים אותו, אני מניח שהוא היה נסער, הוא אמר דברים שלא צריך, לא כל כך מהר צריך להקף בן אדם במדינה דמוקרטית, צריך להיות מוצא אחרון, וזה גם, אני חושב שזה גם לא עשה טוב למשטרה. טוב, אני אומרת שדוגמה אישית, הן מצידו והן מצד השוטרים, צריכה להיות כאן לגמרי. זה מה שבסוף הילדים, תראו, ערן זהבי, בסוף הוא מודל וחיקוי לבני נוער, לילדים, בכלל, אנשים שאוהבים ספורט, ושחקן צריך להתנהג גם בהתאם בחיים האישיים שלו. האמת שבין השאר, אחרי וגם השוטרים, ואחרי שכל מה שכולם אמרו כאן, אז מעניין אותי האמת איפה הוא הולך לשחק, כי את זה אנחנו עוד לא יודעים. בית"ר ירושלים. קודם כל, למזלו, זה לא הכלא הסיני, אז זה גם כבר רווח. אבל מה שכן, וזו נקודה אחרת שקצת תפסה אותי, זה החלק המזרחי פה, קצת מזכירים את הסיפור של נחל האסי, אזור אשכנזי, ספרדי שלא מזרחי, שלא משתלב כל כך טוב, שמפריע לסביבה. זה המכוניות המזרחיות לא משהו שמזרחי, זה? תסלח לי ישראל השנייה, עם כל הכבוד, אני חושב שבן אדם מגיע לשכונה חדשה, הוא רואה חדש בשכונה, הוא צריך קודם כל קצת להתאפס, לראות מה מקובל פה, מה לא מקובל פה. לא קשור למוזיקה מזרחית, אני אוהב מוזיקה מזרחית, לא קשור לזה, יש חוקים בין 2-4, אתה חדש בשכונה, אתם כבוד, זאת דעתי. בוא נגיד שאם הוא היה שומע, סמוך לשעה 7 בערב קיבלנו קריאת 100 על אירוע ירי. ניידות הגיעו למקום בפיקוד של מפקד תורן תחנת רעת. הבחין באישה שרועה על הרצפה, כשניידות מד"א מוזמנות למקום ומבצעות בהחייאה.
מיד לאחר מכן ביצענו סגירת זירה וביצענו מספר פעולות ברמה המודיעינית וברמה הגלויה. אחרי פעולות החייה לצערנו האישה נפטרה. כרגע סיימנו הערכת מצב בזירה ואנחנו בדרך לעשות הערכת מצב בתחנה. טוב, אז האבא שלה נרצח, זה ברעת, כן? האבא שלה נרצחת אומרת תרבות נקמת אדם הגעילה. צריך להזכיר שחנין שמה נורתה למוות לעיני ביתה בת השלוש. מטורפים, מטורפים. וזה פשוט, זה חיות, מה זה הדבר הזה? הצביעות של השמאל כאן הורגת אותי. יש שם כל כך הרבה פגיעות בנשים. אתה יודע שברעת, לדוגמה, לא נותנים לנשים לשחות בבריכת שחייה, למה? כי הם נשים. לא נותנים לנשים לצאת מהבית בהרבה מאוד מקרים. פוגעים בהם. יש חתונה שלוקחים כמה נשים ומחתנים אותם ביחד. זה פשוט טירוף. ואיפה כל ארגוני הנשים? גם ארגוני אנשים הכלליים, וגם ארגוני אנשים של הציבור הערבי. אז אני רוצה להגיד. עשו דיון חירום, אני ראיתי אותו בעיניים, בזום. כי זה המילה. לא, אין צביעות בשמאל. חבל שאתה סתמה עלי. חבל שאתה פוגע. יכול להגיד על מחר צביעות בשמאל. אנשים מדברים נגד הזה, פועלים נגד הדבר הזה. מה פועלים? איזה פועלים? ואני רוצה לדעת, אגב. אם זה היה רצח אצל חרדים, אתה יודע איפה הצביעות שלכם? אתה יודע איפה הצביעות שלכם? אתה יודע איפה הצביעות שלכם? כי אתכם לא מעניין הדבר הזה, רק איכשהו עוד פעם לזרוק בוץ על ארגוני השמאל או על הערבים, לא מעניין אותך שבאמת יהיו טיפול בדבר הזה. אנחנו עושים על זה אייטם. בגלל שזה ערבים? לא. איפה עושים את האמת? איפה עושים את האמת? בגלל שזה ערבים. זה דבר נורא והיום, וצריך להיות קונצנזוס. זה אייטם בכל מקום. מתי תמר עסקה בזה באזור? תגיד, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? תמר עכשיו הקימה, היא הקימה, ולשמחתנו, זה היה קונצנזוס, לוועדת חקירה על כל נושא אלימות אנשים. במגזר הערבי? גם במגזר הערבי, על מה אתה מדבר אצלנו באמת? עידית סילמן, בבקשה, חברת הכנסת לשעבר. בוא נשים את הדברים על השולחן. רצח בכל חברה ובכל קהילה, ורצח כלפי נשים, הוא דבר נוראי, ואת האלימות כלפי נשים, אגב, גם אם זה נושאים של כבוד המשפחה, יש כאן זילות בחיי אדם. וכל הנושא הזה של אלימות כלפי נשים מתוגבר ומקבל משנה באמת של תוקף ועלייה חדה בנתונים, בעיקר בימים האלה של הקורונה. כאן אני מתחברת למה שאורי זקי אומר. הוא אומר נכון, אנחנו שמים את זה על השולחן, ונשים אגב מכל הקשת הפוליטית, וזה לא משהו ששייך רק לשמאל. כולם שמות את זה על השולחן. למה לא עותרים לבג"ץ? למה שדולות נשים לא עותרות לבג"ץ? על מה? למה שדולות? על מה? על זה שברעת יש בריכת שחייה, הרי בקריית ארבע, כשיש בריכת שחייה שנותנים לשים וגברים, עתרו לבג"ץ. למה לא עותרים לבג"ץ? למה שדולת הנשים לא עותרת לבג"ץ? יש את התוכנית למניעת אלימות. למה לא עותרים לבג"ץ? מה זה קשור? רגע, שנייה, לא חייב לצעוק. היא תוקצבה, והתקציבים עדיין... טוב, זה רק בשביל להזכיר לנו שהיום זה 27 שנים להסכם אוסלו. נכון. על הבית הלבן. הסכם אוסלו הארור שגרר רצח של 100,000 יהודים, שדם נשפך פה ברחובות. כיום, אחרי הרבה מאוד שנים, הגענו לאיזה סטטוס קוו שיש רשות פלסטינית, ופחות או יותר ביהודה ושומרון זה מצב נסבל. בעזה שרון המשיך את המהלך הזה של הנסיגות והבריחות, ויצר מצב של צבא ברצועת עזה. וזאת המציאות שבה אנחנו נמצאים היום, כשאנחנו יודעים שבעזה הסיפור עוד לא נגמר, ביהודה ושומרון זה איכשהו פחות או יותר נסבל, איזה סוג של סטטוס קוו. בר בן גביר, עורך הדין, בבקשה תתחיל. אני בשבילי הסכם אוסלו זה נתי עוזרי, השם ייקום דמו, ונחום עוז, השם ייקום דמו, ובנימין וטליה כהנא, השם ייקום דמם, ואני יכול לתת כאן, כן, אני יכול לתת רשימה כל כך ארוכה, הסכמים אומללים. אתה יודע מה, אתה יכול להיות שמאל, אתה יכול להיות ימין, אבל לעשות הסכם כזה הזוי, הסכם שיש בו חורים כמו גבינה שוויצרית, הסכם שאתה רק נכנס, טועה ב-100 מטר, וכבר עושים לחלק. אתה מתחיל בלחלק עשרות אלפי כלי נשק לאויב שלך, ולתת לו שטח. בבקשה, אדוני. אוסלו ניסה לגעת בדבר הקיומי האמיתי של מדינת ישראל, שזה העובדה שאנחנו לא יכולים להמשיך להיות פה מדינת לאום יהודית דמוקרטית, כל אנחנו שולטים בעם אחר. עכשיו, ההסכם הזה תורפד על ידי מתנגדיו, היה הסכם ביניים לחמש שנים, תורפד על ידי מתנגדיו בשני הצדדים, וגם נרצח פה גם עוד יהודי אחד, אילולא הנרצח, מאוד יכול להיות שהדבר היה נראה אחרת לגמרי. 2,000 יהודים נרצחו, 2,000. רגע, מי יהודי 99? ואחד ספציפי, שאילולא הנרצח, יכול להיות שהיינו מקום אחר לגמרי. מיולי 99 הם יכלו להכריז פה על מדינה, והם לא עשו את זה. אתה יודע למה? כי הם רגילים לנדבות,
כי הם לא רוצים לקחת אחריות, הם לא רוצים פה מדינה. בסופו של דבר יש פה שניים שלא יודעים להסתדר, ואופה, גם במדינות העולם הערביות רואים את זה היום ואומרים, גם הם לא מסתדרים כבר לבין עצמם. הם עדיין לא חיים פה. ויתרנו ודילגנו. מה הפתרון שלה? יש לי שתי דברים שאני רוצה להגיד על זה. אחד, לקח אחד שאנחנו צריכים לזכור מאוסלו, זה לא את אוסלו עצמו, זה את מה שהיה לפניו, מה שהוביל אליו. בבחירות התפצל לימין, שרף 3 מנדטים, כזכור. רבין קיבל 61, 62, ולקח את המדינה לאן שלקח. אז זה דבר שהיה לקח שאנחנו צריכים עוד עד היום. הדבר השני, אורי בורי בוחר פה על זה שתרפדו את זה, כשזה היה הסכם זמני. מזל, ברוך השם, אם זה היה נמשך עד הסוף, עוד היינו נותנים להם גם טנקים, ועכשיו היינו פה צריכים להתגונן במקלטים. ברוך השם. טוב, אמר דבר חשוב, שגוש ימין לא צריך לפרק. בסדר, מה? בסדר, זה ההסכם, לא מתגעגעים אליו. אתם יודעים מה, בואו נתקתק ונגמור את העניין הזה קדימה, בואו. בימים שאין גבול לחופש ההפגנה של אנשי השמאל, אני הייתי צריך לנהל משפט הזוי לגבי שלושה בחורים צעירים שכל מה שעשו זה להגיע להפגין נגד מצעד הגאווה. הם עשו את זה באישור, המשטרה אישרה את ההפגנה, למרות זאת שוטרים עצרו אותם, אחד צילם אז עצרו אותו בגלל שהוא צילם ועוד כהנה וכהנה. טוב עשה כבוד השופט גד ארנברג שנתן לשלושה אלה פיצוי של 24,000 שקלים, אבל בושה וחרפה למשטרת ישראל שמנהלת מדיניות של אכיפה בררנית. שמאלנים יכולים להפגין, אנשי ימין לא. השבוע נחגוג שנה חדשה, ואני רוצה ברשותכם להוריד קצת את הדציבלים באולפן ולהגיד קודם כל לכל הצופות והצופים שלנו שנה טובה. אני מאוד מקווה שזאת תהיה שנה שבאמת תפתח דף חדש בכלל בין היחסים בין הממשלה לציבור, במה שאנחנו היינו רוצים לראות פה, שזאת תהיה שנה הרבה יותר טובה מהשנה שחלפה, כי זאת הייתה שנה ממש ממש גרועה. אז כאחת שבאה ממתוך מערכת הבריאות, אני קודם כל רוצה להגיד תודה רבה לכל הצוותים שנמצאים בעיקר באותן מחלקות קורונה ועושים ימים ולילות כדי לשמור על הבריאות של כולנו. זה בהחלט הזדמנות לאחל לכולנו שנה טובה, שנה שלא נדע ממגפה, שנה שנשמור כולנו על הבריאות שלנו, והאמת שהערבות ההדדית והאחדות שלנו היא זו שחשובה כאן. אז בואו נעטה מסכות, נשמור על היגיינה ומרחק ונצא כחדשים. קראתי השבוע ספר של פרופסור עמיחי כהן שנקרא מלחמות הבגץ, המהפכה ומהפכת הנגד. וראיתי בהתחלה פרופסור חובש כיפה, כותב על הנושא של מלחמות בגץ, הייתי בטוח שהוא יהיה מאוזן ברמה כזאת או אחרת. התאכזבתי לרעה. אתה רואה ניסיון מאולץ להגן על בגץ, להסביר מתחת לאדמה בכל מיני נימוקים למה חייבים שהשופטים יגנו על הדמוקרטיה וייצרו דמוקרטיה וישמרו אותה. אל תקנו את הספר הזה. תם הטקס, רבותיי, תודה שהייתם איתנו. תודה לאיתמר בן גביר, לעידית סילמן, לאבי גרינצייג ולאורי זקי. תודה לכם, אנחנו נהיה פה בעזרת השם גם מחר בשעה 9. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אבל קודם יהיו פה... איתן זליגר, לא בועז גולן, איתן זליגר יהיה היום. איתן, אהלן, מה נשמע? אחרי הפרסומות, ביי, דש, להתראות, אוהב, דקל.